חמודה שלי, הרדמת אותי, שברת אותי, הרגת אותי. סליחה שם בהפקה, תביאו איזה תה שחור, אני נרדמת פה. תקשיבי מתוקה, את יכולה להיות המובייל של התינוקות ששמים להם מעל המיטה, יא מרדימה אחת. יאללה, תקחי את הרגליים שלך ואת האנרגיות המבאסות שלך ותעופי לי מהעיניים. תודה רבה על הכנות, הכל מתקבל בפיס אנד לאב. מועמדת מספר 2. אמא! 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 אני לא מאמינה שאני פה, אמא! אמא! אמא, אני פה! אמא, התקבלתי לאודישן, אמא! אמא, אני לא מאמינה שהתקבלתי לאודישן, אמא! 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 אני אסתר בן טובים, ואני בת 25 מגליקסון החדשה. וחשוב לציין שיש קהל, מה זה אחרי? אמא! אמא, לא הייתה שמראיין אותי בכלל, אמא! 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 הסגנון המוזיקלי שלי, מה זה מיוחד? אני יודעת שירים עם עומק, שגם יכול לקפוץ מהאושר ולתת... אמא! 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 אמא, איך אני מתרגשת? אמא, איך אני מתרגשת להיות פה, אמא! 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 שגורמים לך לקפוץ מהאושר ולתת בגדרך. אסתר, אז איזה שיר את הולכת לבצע היום? אני שרה את הוא פגע באמא של זהבה בן. בבקשה. הוא פגע באמא, לא ידעתי מה לעשות, את ליבו הפתיע, הוא עשה לי רק בושות. הוא פגע באמא! חמודלה, את בסדר שם למטה? נראה לי קרה לך שם משהו. התעלפת? אמא, לא, הכל בסדר.